ועוד הם ממשיכים לענות אותי עם שבב הסוסיטה שהם שמו לי בראש בניתוח מוח וכפייה בשנת 2016. מאז הם מענים אותי 24 שעות 7 ימים בשבוע, כבר 6.5 שנים. עשו לי זמזום חזק במוח גם בזמן שישנתי, כמו בכל פעם שאני יושן ואני לא חולם אף חלום. והתעוררתי בגלל הזמזום הזה, ולא נותנים לי לחזור לישון. שאני לא ישן כמה שאני רוצה, אלא שאני ישן כמספר שעות מצומצם, ככל 3-4 שעות כל פעם. אם אני יושן יותר, אז הם עושים לי זמזום יותר עוצמתי. ובאמת שהתעוררתי, כל הזמן הם מענים אותי. כל הזמן זמזום במוח משעה 11, עד עכשיו 12:48. כבר שעה ו-50 דקות. ככה בתוך המוח שאני בקושי שומע את הסביבה, בהמשך לכל מה שסיפרתי על הניתוח מוח בכפייה שהם עשו לי. והיום יום שלישי, 13 בדצמבר 2022.